אדם שהוא בשלבים הראשונים של חזרה בתשובה. שלבים הראשונים ממש. הוא זוכה לגילויים שאף אחד לא זוכה. הוא נמצא במה שקוראים אופוריה. בשפה של בעלי התשובה קוראים לזה אורות. הם באים אליי ואומרים, הרב, אני באורות. ואני צריך לעזור להם שלא יסתנברו מהאורות. לא יסתנברו. לפעמים האור כל כך גדול שבן אדם מסונבר ממנו. צריך כל דבר בפרופורציה מתאימה. האמונה נבנית כמו בניין, תראו איך בונים בניין. רק קרוון מביא עם גמור. בית רגיל, חופרים יסודות, יוצקים, מביאים מומחים, נעלי עבודה, מנדסים, לוקח הרבה זמן לבנות. ואז גימור בפנים, ואז ריהוט וכן הלאה. כך גם האמונה. האמונה, אדם צריך לדעת כל החיים. לא הגעתי עוד מספיק. אני רוצה עוד. אני רוצה עוד. וכשהוא רוצה עוד, השם נותן לו עוד. אבל אם הוא מרוצה, זהו, אני מאמין. אני לא כופר. אני דתי. זהו, אני לא חילוני. אני חרדי. זהו. הוא בכלל לא יודע מה התפקיד שלו כאן. זה לא משנה התואר שהוא הדביק לעצמו או אחרים הדביקו לו. ועוד פחות חשוב איזה בגדים הוא הולך, חולים או צהובים, שחור לבן, ממש לא. הוא הולך בגבעת, או שטריימל, או... כלום לא חשוב. מה שכאן חשוב זה השתוקקות הפנימית. לכן, הדרגות הגבוהות מכונות אהבה. ולכן המשיל שלמה המלך את אהבת השם לאדם, לבן ישראל, את אהבת האדם לקדוש ברוך הוא, לאהבה של איש ואישה. טבעה אמיתי של אהבה, שהיא לא יודעת גבולות. לא יודעת. משעה שהיא יודעת, היא כבר לא אהבה. מורי ורבי, גאון הדור, רבי חיים שמולביץ, צריך לצדק לברכה, שגודל מוחו היה ליבו עוד יותר גדול, ועל רגש שאין כבו. ובאחת השיחות אני זוכר, הוא סיפר, עמדתי בחלון, וראיתי אישה עם עגלה, עם תינוק בפנים. וכל דקה היא מתכופפת עליו ונשקת אותו. ולא הבנתי, כבר נשקת אותו לפני דקה, ולפני 10 דקות, 20 דקות. ומה את נשקת אותו עוד פעם? בסוף הבנתי, אמר רב חיים, שכל נשיקה היא הראשונה. היא לא השנייה ולא החמישית, היא נשיקה הראשונה. ישקן עם נשיקות פיו, כי טובים דודיך מיין. ככה אומר שיר השירים. הבן אדם שבאמת אוהב את הקדוש ברוך הוא, באמת. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, סימן שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו. מי מתחיל ראשון? הקדוש ברוך הוא. אבל את מי הוא אוהב? הקדוש ברוך הוא. את מי שרוצה לאהוב אותו. קום זה משוב חוזר. משוב חוזר. ישקני משיקות פיו. כי טובים דודיך מיין. מציאות היין נקרא המשקיע הטוב בעולם, יין. אלפי שנים. ככל שהיין ישן יותר, הוא משובח יותר, הוא יקר יותר. ככל שהאמונה של בן אדם גודלת והולכת יום ליום, הוא לא מתחיל כל שבוע. לא פעם ולא פעמיים. באו לאנשים, הרב כבר חזרתי 4 פעמים בתשובה. 4 פעמים כבר. עלה, נפל, נפל, עלה, 4 פעמים. לא נותר לי, אלא לרחם עליו.
כמו שאדם יגיד לי, הרב, כבר הייתי עשיר 4 פעמים, פשטתי את הרגל. לא נותר לי אלא לרחם עליו. היה לך כסף, לא ידעת לשמור אותו. אז פשטת את הרגל. אחר כך עוד פעם עשית כסף, עוד פעם לא ידעת. לא פשטת את הרגל. קוראים לזה מומנטום. המשך התאוצה. הבן אדם שמאמין שומר את זה כאוצר, הוא רוצה עוד. הוא אוהב כסף, לא יזבע כסף. מי שאוהב השם לא שבע, זה כל פעם נשיקה חדשה, והיא הראשונה. זאת מערכת החיזוקים שהקדוש ברוך הוא נותן לאדם. הקדוש ברוך הוא מראה לאדם חיזוקים באמונה. בכל צעד וצעד, איוב טוען מבשרי איך זה אלוקיי. חובת הלוות בשער הבחינה העריך שאדם מסתכל בכל בשרו, בציפורניו, בידיו, ברגליו, הוא יראה כל הזמן גילויים חדשים, אם הוא רוצה. אני כבר לא מדבר העריך חובת הלוות בכל צמח וצמח, בכל נמלה ונמלה, נמלה ונמלה. הוא יראה, הנה, הנה בורא עולם. נותן לבהמה לחמה, לבני הרב אשר יקראו. פתאום השבוע ראיתי, כבר כמה שנים לא שמתי לב כנראה, לא הייתי בבית. ציפור. מול המרפסת שלי, גודל עץ ענק, אולי הוא הכי גבוה בירושלים. עץ אורן. ותמיד תמהתי, כל עצי האורן שאני מכיר כאן, בשכונה, בכל המדינה, הם לא ישרים, לא זקופים, הם מעוקמים, הם פוטלים, לא, והעץ הזה הוא כמו סרגל. סרגל. הוא גבוה לפחות 50 מטר. עד שמישהו אמר לי שזה לא אורן ישראלי בכלל. זה אורן מהאיים הקנריים. האיים הקנריים זה מול מרוקו, באוקיינוס האטלנטי. משם הביאו אותו. והנה פתאום, בזמן הזה עכשיו, תזכרו אותו. בזמן הזה. יוני. מגיע ציפור. עם מקור ארוך. והיא מטפסת את העץ מלמעלה קדימה. מתחילה למעלה, או לפעמים מלמטה. היא חוזרת כל יום להמשיך. היא עומדת ככה, מנקרת. התקרבתי להסתכל, היא ברחה. בתוך הבית אני. לא יודע איך היא ראתה בי. ראתה שאני מתקרב, ברחה. חזרתי אחורה, היא חזרה. התקרבתי עוד פעם לחלון, ברחה. היא עומדת ומנקרת. זה האוכל שלה. לא יודע, היא מוצאת שם, בתוך הקליפה של האורן, משהו. עומדת ומנקרת. כנראה זה חרק. וזה האוכל שלה. אתם שומעים? אתם שומעים? מה אני הייתי צריך לזכור מישהו שינקה לי את האורן הזה? אלפי אלפי דולרים. אלפי אלפי. טפש לעלות כזה, אני יודע, זכורית מגדלת אולי, עם פיצטה, לא יודע. כי זה בתוך הקליפות, היא מרצה את הראש שלה בקליפות. על האורן יש כאלה קליפות. והיא באה כל שנה, בזמן הזה. וזה האוכל שלה. אין לה אוכל אחר. אין לה אוכל אחר. נו, זה לא מראה השגחת הבורא ידברו. אין לה אוכל אחר. אני זוכר בשעתו שגרתי באופקים. הייתי לוקח את הילדים לפסח. לאיזה ידיד חוזר בתשובה. קראו לו בוקי. הייתה לו חווה גדולה. אחרי המושבים. חווה גדולה שהוא גדל שם כבשים. אותה תקופה, הכבש מלא צמח. מלא. פתאום אני רואה ציפורים באות.
ועומדות על הגב של הכבש, ומנקרות לו בתוך הצמר. מנקרות. אמרתי לו, בוקי, תסתכל, הם יפצעו את הכבש. הם עומדות על הצמר ומנקרות אותו, ולו פצעים. חייך אליי, לא, יש לך טעות. הציפורים מחפשות קרציות. יש כאלה יצורים קטנים, קטנים, קוראים קרציות. והקרצייה מוצצת את הדם של הכבש. זה האוכל שלה. פרזיט, קוראים לזה. הציפור הזאת מחפשת את הקרציות ואוכלת אותן. היא עוזרת לכבש. היא מנקה אותו וכל אותם יצורים שמוצצים לו את הדם. היא לא פוצעת אותו, הציפור, היא עוזרת לו. אתם שומעים? שאלתי אותו, אז מה, והציפור הזאת לא נמצאת כאן כל השנה. אני רואה, לפי מה שאני רואה, היא קרה רק עכשיו כאן. אני לא זוכר שראיתי ציפור כזאת בקיץ. אז מי ינקה את הכבש בקיץ? חייך שוב. אמרתי, תשמע, עוד מעט אנחנו עושים גז. גוזזים את כל הצמר מהכבש. וכשגוזזים את כל הצמר, הקרציות נעלמות. הקרציות באות כאן, נדבקות אליו רק בחורף. מתחת לצמר העבה. בקיץ חותכים לו את הצמר, הן נעלמות. ואז שוב לא צריכים את הציפורים האלה כאן. אז הן הולכות, לא יודע לאיפה הוא אמר לי, לא זוכר, לאירופה, לאפריקה, לא יודע איפה. לא כאן. אתם רואים את הכל מתוזמן. זה מה שמסביר חובת ללוות בשער הבחינה. אתה בוחן, אתה רואה את הקדוש ברוך הוא. אז אתה לבד אומר, אם הקדוש ברוך הוא עוזר לכבש המסכן הזה, שולח לו ציפורים שינקו לו את הגוף. אם הקדוש ברוך הוא עוזר לברוש הזה, שולח לו ציפור שנקה לו את כל הקרציות, אני יודע איך קוראים להם. לא ראיתי מה הוא מוציא, הוא מוציא משהו. ציפור מוציאה משהו. אז הוא לא יעזור לי? איך שהוא עוזר לי? מה, אני לא יותר חשוב מהקרצייה הזאת? מה, הוא לא אוהב אותי יותר משתקבש הזה, בטח שאוהב אותי יותר. האדם המאמין, הוא הולך עם האמונה כל היום. זה לא שמונחת שמה בכספת. הוא מוציא אותה ויש לו דקלרציה. העשיר שם את הכסף שלו בכספת, בבנק, אני יודע איפה. הוא לא צריך עבודה בכסף. הוא אומר, אני עשיר. מה יש לי בבנק, בכספת? המאמין זה לא קרה. הוא לא מחסן את האמונה. הוא חי איתה. הוא נושם אותה. כמו שאדם נושם חמצן. כל הזמן. כל הזמן, בלי בשים. ואם רגע אחד הוא לא ינשום, אוי ואבוי לו. במקרה הטוב, הוא מחק לו חלק מהמוח. במקרה הרע, הוא ירמות לגמרי. כמה, סך הכל, הוא יחיה 2 דקות בלי חמצן, הוא כבר לא יחיה יותר. זו העבודה שלנו, רבותיי. שורו מהרום עיניכם, רומי ברא אלה. אומר הפסוק, תסתכל. אתה רואה שמש, ירח, עננים! אתם יודעים כמה שוקל ענן גדול? ענן גדול שכולנו רואים אותם בחוץ. כשאני קראתי את זה, קיבלתי שוק. ענן גדול שוקל 3 מיליון טון. 3 מיליון טון. ככה קבעו המדענים של המטאורולוגיה. זה ענף במדע. נו, תאספו את כל המסעיות של העולם, הם לא יכולים לסחוב 3 מיליון טון. לא יכולים. והנה כאן, הענן שעת למעלה, בגובה 3 קילומטר, 4 קילומטר, ולוקים מסיע אותו מהים התיכון, אולי אפילו מהאוקיינוס האטלנטי, אל אפגניסטן, פקיסטן,
בוכרה, מה? מונגוליה, מקומות רחוקים, אלפי קילומטרים מהים. תארו לכם שהיינו צריכים לממן את העלות של ההסעה. כמה דלק היה צריך? גם הדלק? אתם יודעים כמה היה עולה ליטר מים באפגניסטן? יותר מזר. והנה, אלוקים מסיע לנו את העננים הכבדים האלה, הענקיים, והם נוחתים בדיוק, בדיוק. לצערנו, במלחמה האחרונה ספגנו רק קורבנות קשים. המטוסים לא זוגו בדיוק את כוחותינו. עם כל המכשור המתקדם, עם כל הטייסים הכי מצטיינים בעולם. זה קרה בכל המקרות. זה קרה ממבצע קדש, ששתי ימים, זה מלחמה, קורה עכשיו. שליש מהרוגים, אתם יודעים מה זה? שליש מהרוגים נרגו מכוחות שלנו. שליש. טעות בזיהוי. אבל כשהקדוש ברוך הוא מסיע ענן כזה, הוא לא טועה. הנביא אומר, המטרתי על עיר אחת, ועל עיר אחת לא המטר. אתה נוסע במכונית, אתה רואה, נטפטף, וואי, הנה נסוע. הגשם יורד עד כאן. ואתה רואה, בהמשך אין. אז למה זה? תשובה מאוד פשוטה. אלוקים מזהה את המטרה, בום, אומר לגשם, תעמוד כאן, כאן תוריד. מטר קדימה אל תוריד. אתם יכולים לראות שדה, פרדס. אמר לי בן אדם חקלאי, יש לו פרדס ענק. הפרדס על ידי קיבל גשם, מה אני אגיד לך? הפרדס שלי אפס. זה לא שאחד נמצא במטולה ואחד בדימונה. על יד השני. הפרדס הוא זוכה, והפרדס שלי לא זוכה לעמוד, לא לדעת. מציאות. אז זה הפרוש. מתי שבאדם מחפש את הקדוש ברוך הוא נגלה אליו. יהי רצון שהשם יראה לנו את מציאותו, את השגחתו, ונזכה ישועת השם כהרף עין.